מדי שנה ביום ירושלים יש לנו את הכבוד לארח. זה לא קל למצוא באמת בן אדם שיכול להתאים לכל הציבור המורב כאן. וכל שנה בלי עין הרע אנחנו מצליחים להביא רב שידבר. השנה יש לי שמחה מיוחדת, באמת שמחה מיוחדת. שחוץ מזה שהרב בחיים, אני לא יודע אם יש מישהו יותר מתאים לדבר לפני הציבור כאן, אבל הוא גם במקרה, או לא במקרה, אבל מה שזכינו שהוא יבוא לכאן, זה כי יש לו מחותן שלא מוותר. וכבר כמה שנים אני מנסה, והשנה ברוך השם הצלחנו. ואני רוצה להביע את הכרת הטוב שלי, חוץ מזה שזכיתי לחתן מיוחד. אבל כשהקמנו את המקום הזה, שהמקום הזה באמת זה מקום מיוחד שבו לומדים בעיון, ביחד, מכל מיני אנשים שלא מוצאים בשום מקום אחר שלומדים ביחד. הרב בחיים צריכים לראות את הריצחה דרייסה שיש בין הכיפות הסרוגות לבין הכיפות השחורות, ואני לא, זה לא תמיד שהשחורות באמת מנצחות במלחמת השוטר. זה פשוט דבר מדהים לראות, ואני צודק, זה משהו מיוחד. אבל כשהתחלנו את המקום הזה, הרבה התייעצתי עם הרב, והרבה שמעתי ממנו, וזה הרבה בזכותו שאני חושב שאם לא הייתי מכיר את הרב בחיים, לא היה אפילו עולה במחשב שיכול להיות כזה דבר, על אף כל הניסים. אז באמת, זו זכות מיוחדת, ובבקשה, בבקשה. פשוט הרב, פשוט אני אהוב, פשוט הציבור, וגם אני רואה פה תלמידים שלי, הם רבנים שלי, תמידה יותר לכולם, זכות היא לי שכמה מכם הגיעו לכאן. יש לי פה תלמידים שכבר שמעו אותי מדבר ביום ירושלים הרבה שנים. תראו, למה הרב רבין הזמין אותי, עם זה שאני מוכן שלו? אני חושב שיש אנשים, לא מעט מאוד אנשים, אולי אני פה המבוגר שבחבורה, אבל יש מעט מאוד אנשים שגם השתתפו בקרבות במלחמת ששת הימים, קרבות עקובים מדם ברמת הגולן, גם ברקע, שכשלי אני עזבתי את ישיבת חברון, הלכתי למלחמה, חזרתי אחרי המלחמה לישיבה, ובאמת, אני יכול לומר שהמלחמה הזאת הייתה אירוע מכונן בחיים שלי. אירוע מכונן לא רק בחיי האומה הישראלית, אלא בחיים הפרטיים שלי. אז על החלק הזה, מה שקוראים עדות, הרי מדובר 55 שנה. הרבה מכם עוד לא היו בעולם, והרבה, זה נראה כמו מאוד רחוק, כמו שמספרים על השואה, שהעדויות, החלק של העדות, אני לא מתעתד לשתף אתכם.
מכילה זה מאוד אישי. עברתי דברים מאוד קשים. שלושה ימים הייתי בחזקת נהדר. הוריי שהם ניצולי שואה, שתבינו מה היה אז, אני חושב בזה אני רוצה לפתוח. זה היה 20 שנה אחרי השואה. 20 שנה אחרי השואה. כל אחד יודע ש... את ההיסטוריה יודעים, בכל דור ודור עומדים עלינו חלותינו, וכדור ברוך הוא מצילנו מידם, אבל במוחש, התחושה הזאת, שאחד ממנהיגי מדינות ערב, אמר שיבואו המיליארדים, וכל אחד רק יאסוף את הרוק שלו, וירק וידביר. התחושה הזאת הייתה אמיתית, בוודאי מי שזכר אז, 20 שנה אחרי השואה. והתחושה של ממוות לחיים, שהחתם סופר אומר עליה, שגם בימינו כשיש ממוות לחיים אומרים הלל, זו הייתה תחושה של כלל ישראל, של כלל ישראל. כפי שאמרתי, אני לא הולך לספר לכם את חוויות המלחמה שלי, אבל אני רוצה לצטט שתי גמרות, שהן יהיו פתיח לדבריי. הפסוק אומר, בדברים זכור ימות עולם, בינו שנו דור ודור. זכור ימות עולם זה לדעת מה קרה. אבל אומרים הרב, יש יהודים שלא יודעים מה קרה. עובדות הן שכל אומות ישמעאל מסביבנו רצו לבלוע אותנו. העולם עמד מנגד, אחרי המלחמה היה ניצחון מזהיר, שטחי ארץ ישראל חזרו לחיק האוהבים שלהם, ובפסגה ירושלים, זה עובדות. אבל הדבר החשוב הוא בינו שנו דור ודור. זכור ימות עולם זה דבר גדול, אבל איך לתרגם את העובדות? בינו שנו דור ודור. הגמרא במסכת שבת בדף כ"א שואלת, מהי חנוכה? אומר רש"י על איזה נס קבעו. כאילו שלא ידעו. כאילו שלא ידעו. שמעתי פעם ממי שהיה גר לא רחוק מפה, שזכיתי ללמוד איתו כמה שנים, הרב ז'ולטי, שהוא היה אומר, כמה שנים לקח עד שבית הלל ובית שמאי קבעו את המסגרות של חנוכה? בין 100 ל-200 שנה. המחלוקת בית שמאי ובית הלל זה בין 100 ל-200 שנה אחרי האירוע. אפילו העניין הזה לשנה אחרת, זה לא מדידים. אפילו העניין הזה של שנה אחרת כבר הוא לא מיד. צריך פרספקטיבה, צריך זמן. 200 שנה. ומה אומרת בראש שנה, בדף י"ח עמוד ב', ומה אומרת שבטלה מגילת תענית. מה זה מגילת תענית? רש"י מביא שבבית שני היו הרבה ניסים, וכל אחד מהימים האלה קבעו אותם למועד, ועם החורבן ביטלו את המועדות האלה. שואלת המראה, מה עם חנוכה ופורים? מה מעריכה שם? אומרת המראה, אבל כיוון שהיו מצוות והחזיקו במצוות. רואים מכאן
שהמצווה הזאת שבינו שנות דור ודור, בשביל לקבוע מסמרות ליום טוב, צריך פרספקטיבה, צריך זמן. המהר"ל אומר על הסתירה המדומה בין נוסח התפילה בחנוכה, עשרת הגיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, רבים ביד טהורים, זדים ביד עוסקי תורתך, שמדברים על המלחמה, לבין מה שהמרה אומרת, על מה קבעו, על מה קבעו, על מה קבעו את חנוכה, על מה אומרת על פח השמן. זה פלא. הם לא ידעו את נוסח התפילה, אנשי כנסת הגדולה קבעו את התפילה, שזה על הניצחון, הניצחון האדיר. אומר המהר"ל, שבפרספקטיבה של זמן, צאצאי החשמונאים טענו, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אז המאמין בבית הכנסת, המאמין יודע שזה ניסים, אבל במבט הגדול של חז"ל, שזה מבט היסטורי, חז"ל אמרו, התוצאות המדהימות של חנוכה, זה הנסצ'יק של פח השמן. זה נסצ'יק. זה נס שהבבא סאלי מספרים ניסים יותר גדולים. זאת אומרת, שבינו שנות דור ודור אומר שצריך לחשוב מה המשמעויות לטווח ארוך. בוודאי שרוצים להנחיל, מורשה להנחיל, מה המשמעויות לטווח ארוך? מה שאנחנו רואים בינינו, ודאי אנחנו פה מאוד קרובים, 55 שנה, שנות דור, ועדיין נקרא קרוב, עדיין נקרא קרוב, כן, ברוך השם, יש חלקי ארץ ישראל מיושרים על ידי יהודים, כותל, ירושלים, הזיכרון הזה של ממוות לחיים, יטשטש. כך אני מרגיש. שזה היה הזיכרון הגדול ביותר באותה שעה של ממוות לחיים. ואי אפשר להאשים דורות אחרים, כי זוכרים, עם ישראל עבר הרבה דברים, עברנו הרבה דברים בהיסטוריה. מאז עברנו יום כיפור, עברנו שלג, עברנו עוד מלחמות. אמרתי לכם שזה עבורי אירוע מאוד מכונן. הזכרתי שזה היה הפחד משואה. בהזדמנות זאת רוצה להזכיר את אבי זיכרונו לברכה לחיי עולם הבא, כש... היחידה שלי נותקה במשך שלושה ימים, הקשר נותק, היינו בקרב ברמת הגולן, ונותק הקשר עם יחידת האם. יחידת האם היה שכן שלנו אז, משפחתי לא היה טלפון, מי שיודע, טלפון היה אז דבר עיקר המציאות. היו צריכים לחכות 10 שנים לזכות לטלפון. הוריי לא היה טלפון. ואחד השכנים הוא היה ביחידה אורפית, והוא כל יום מצלצל לאשתו, לגברת קץ, והוא אומר לה, הוא ראה אותי ושהיא תמסור לאמא שלי שהכל בסדר. עכשיו, שלושה ימים הוא ידע שהקשר מנותק. אז הוא אמר, אל תגידי לה, מה אמא יהודיה יודעת? כל יום הוא היה אומר,
היה בא להגיד, שיודע שאני בסדר, אני הייתי בכוחות הלוחמים, והנה 3 ימים הוא לא בא. מה הייתה התגובה של אבא יהודי? אמא יהודיה צעקה לשמיים. אבי, שהיה חייל לוחם בצבא הרוסי, הוא עוד זכה 1.5 שנים במחנות, גם בצבא הרוסי, היה 3 שנים בצבא הרומני, היה עוד מפקד גם במילואים צה"ל. מה הייתה התגובה של יהודי אז? התגובה שלו הייתה, הוא רץ לקצין העיר, אמר, שמעתי שהבן שלי נהדר, בטח היה חסר לכם חייל, אני רוצה להתנדב. אז הייתה רוח כזאת, עצומה של התנדבות בעם. אז כמובן, כשנדבר על פרספקטיבה, אני אמקד דברים שהם, אני כל שנה חושב על זה. לפחות מי שאני יודע שכל שנה אני עושה סעודה, הצלה שלנו עם המשפחה. ודווקא שבאתי עליה הרבה זמן לחשוב. כל שנה, פרספקטיבה, הגיל עושה משהו, התורה שלמדנו עושה משהו. תראו, בעיניים שלי, וכל אחד יש את העיניים שלו, ודאי השמחת ההצלה הייתה עצומה, וההודעה היא עצומה, וכפי שאמרתי, הנושא של שטחי ארץ ישראל שחזרו לאוהביהם בירושלים, אבל בעיניי זה רגע מכונן בהיסטוריה של עם ישראל בארץ ישראל. ובזה אני רוצה להתמקד בכמה נקודות. ראשית, ומותר להתווכח איתי, אני אומר בעיניים שלי, אני נער שגדלתי בחיפה, בעיר האדומה, מדינת ישראל עד 6 הימים הייתה מדינה סוציאליסטית כמעט קומוניסטית. אתם שומעים מה שאני אומר? בחיפה מצעד הדגלים האדומים בראשון במאי היה גדול פי כמה, ודאי מצעד הדגלים של עכשיו פה בירושלים לכבוד כיבוש העיר עתיקה, ודאי גדול פי כמה מהמצעד של יום עצמאות שהיה תמיד צועד. אי אפשר, אני לא בא עכשיו לדון את זה, למה זה קרה, אבל זו עובדה שמייסדי המדינה היו ברובם סוציאליסטים, המנהיגים שמייסדי המדינה, לא מדבר על הקמת היישוב בארץ ישראל, שלפעמים מכחישים שהיישוב החדש בארץ ישראל הוקם על ידי יהודים שומרי תורה ומצוות, שנשא אותם רוח גדולה, תלמידי הגאון, תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי האור החיים הקדוש, שנשא אותם רוח גדולה, והתחילו, חזרו ליישוב הארץ כחלק מהתהליך של משיח בן יוסף, אבל המדינה כמדינה, אני מדבר כנער שגדל בחיפה, המדינה כמדינה, היו, כיוון שהמייסדים היו כולם יוצא חדרים, אז הסכימו לשמור על איזושהי צורה יהודית, נוסטלגית, אפילו נתנו פטור ל-200 או 600 בחורי ישיבה, נשארת בצבא מתוך מחשבה, שיהיה לראות מוזיאון איך פעם היו נראים יהודים, אבל התחושה שלי כנער שגדל בחיפה, שזה ההתמודדות. אבא שלי, שהיה ניצול שואה והיה יכול לנסוע לאמריקה, ובגלגולים
עצומים, הצליח לברוח מרוסיה, ואחרי כמה שנים הגיע לארץ, וכשתבינו מה היה המצב, כשהגענו לארץ, עולים חדשים, בסוף שנת 49, הדוד חורק של אמא שלי היה ראש הסוכנות, והסוכנות אז הייתה יותר מראש ממשלה, הוא סידר לאבא שלי עבודה בחברת חשמל. גרנו במעברה, הייתי ילד בן 2.5. פסגת ההישגים לגור עבודה בחברת חשמל, ואתם מבינים, יהודי ששבע שנים היה מנותק מתורה מצוות, מחנות, צבא רוסי, הוא חלם לחזור לארץ ישראל, לחזור למורשת אבותיו, להיות יהודי. מגיע השבת ראשונה, אמרו לו, עובדים בשבת פה. אז הוא אמר, לא, בשביל זה באתי לארץ ישראל. אמרו לו, חכה עד שבוע הבא, אתה תירגע. שבוע הבא, הוא עוד פעם אמרו לו, תבוא לעבוד בשבת. אמר, בשום אופן לא. פיתרו אותו, והוא עבד כסבל בנמל בחיפה, כי שילמו יומית. זאת אומרת, יומית, אתה עובד, אתה מקבל, לא עובד, לא מקבל. וגם בתור סבל בנמל, בלי פנקס אדום, אימו עליו שלא ייתנו לו לעבוד בתור סבל בנמל. זה נשמע לכם הזוי, נכון? נשמע הזוי. אבל זאת הייתה הרגשה פה. מלחמת ששת הימים היא אירוע מכונן. המדינה התפילה להתלבט בשאלה אם היא מדינה יהודית או לא מדינה יהודית. זה קו פרשת המים. הנושא, היום מדברים על זה הרבה, דמוקרטית, יהודית, הנושא של האם המדינה יהודית או לא יהודית, זה פרשת המים. בעיניי זה אירוע מכונן, אנחנו כולנו מאמינים, כל אחד לפי הגדרה שלו, שבתוך 2000 שנות, אותו 2000 שנות תורה, 2000 שנות משיח, אנחנו נמצאים באיזשהו נקודה בתוך 2000 שנות משיח, וההתלבטות על פני השטח בין מדינה יהודית, לא מדינה יהודית, זה נקודת פרשת המים מלחמת ששת הימים. אני אספר לכם איזו זוטה מזיכרונות של אותה מלחמה. כפי שהזכרתי, היחידה שלי הייתה מנותקת במשך 3 ימים, בגלל שמכשיר הקשר פשוט התנפץ באיזה פגז שפגע בו. סיפור שלם, אני, רק הנקודה הזאת היא מאוד חשובה לצורך מה שאני רוצה להעביר פה. היינו מצב ביש ברמת הגולן, כשכבשו את ירושלים, אצלנו היה המצב עדיין ביש, הפציצו אותנו, כבשו מוצב על ידינו, ואצלנו היו הרוגים שלא יכולים לפנות אותם. סיפור מאוד מסובך, והיינו, כולנו הגענו, פינו אותנו לאיזה מקום, איזה חורשה, והסורים התגיזו הפגזה נוראה, וכל חייל, אני לא יודע היום איך זה, אבל כל חייל היה לו על הגב טוריה קטנה, וכל חייל אמרו לכל אחד לחפור שוחה, והייתה הרגשה שכולנו, שאנחנו חופרים לעצמנו את הקבר, וכל אחד מרחק של 10 מטר מהשני, שאם יפגע, אז שרק אחד ייפגע, ובמהירות חפרנו, ולפתע, לא יודע איך, אבל מכשיר הקשר, נולד קשר בין היחידה לבין יחידת האם, הם ידעו שאנחנו מצב ביש, אז בישרו בקשר, שעוד לפני, שאני חושב שדיברו ברדיו, אני לא יודע באמת מתי דיברו ברדיו, שעומדים להיכנס להר הבית, לפני הסיסמה הזאת, הר הבית בידינו. זה לספר לכם סיפור, זה מעניין אותי, זה נשאר מחרות עד סוף ימיים. פתאום יש הפגזה נוראה, כולם יצאו מהשוחות והתחילו לרקוד. היה שם דווקא ידיד שלי, חבר קיבוץ,
הוא אמר, חבר'ה, מה אתם שמחים? אתם יודעים ששמעתי שכבשו את שארם א-שייח. ואני רוצה לומר לכם, אנשים כמעט בלעו אותו. לא שמנו לב שיורים עלינו, פגזים. השאלה, אני הייתי שם נציג של הקדוש ברוך הוא, הייתי חייל דתי יחיד בגדוד של חיל הנדסה. היום ברוך השם הצבא מלא יהודים דתיים. היו עוד הרבה, אבל אז היה קצת בושה. הייתי מצליח בשבת לאסוף מניין של יהודים מסורתיים, אבל עם כיפה, להלך בגאון, היה קשה. אז הייתי נציג של הקדוש ברוך הוא, שאלו אותי כולם, מתי מגיע משיח? ואם אני מספר את הסיפור על מה שקרה שם, מי שיודע קצת היסטוריה, יודע שההתעוררות של בעלי תשובה ברוסיה, מתי התחילה ההתעוררות בתוך המקרר הזה של רוסיה, מתי התחילה ההתעוררות של לחזור הביתה? מלחמת ששת הימים. זכיתי והיה לי הרבה תלמידים מרוסיה, אבל אני יודע את ההיסטוריה שלהם. יתרה מזאת, לפני 33 שנים לימדתי שנה באמריקה בישיבה, ישיבה מאוד חשובה, בקיצור לחונו. ראש ישיבה שם סיפר לי שעד מלחמת ששת הימים הוא לא העיז ללכת עם כיפה בניו יורק. הוא היה שם קסקט. קרה משהו. מהתת הכרה של האומה הזאת, פתאום צץ איזה אורגה עצומה לרוחניות, לקשר עם עם ישראל, איזה גאווה עצומה ביותנו יהודים, ביותנו עם הנבחר. בעיניי זה הדבר המכונן ביותר שקרה במלחמה הזאת, ואפשר להתווכח איתי, אבל בעיניי תנועת התשובה, שהיא אירוע היסטורי, ממש, תגידו מתי היה בהיסטוריה של עם ישראל, שמאות אלפי יהודים חזרו בתשובה. ב-200 שנים האחרונות אנחנו רק יודעים החוצה והחוצה. ההשכלה, אמנציפציה, אוטו-אמנציפציה, ההומניזם, הקומוניזם, יותר יהודים מסרו נפשם על קומוניזם מאשר על הקמת המדינה. פשוט מסרו נפשם כפשוטו. תנועת התשובה, שיש לה הרבה משמעויות, תשובה כפשוטה, שאנשים שהם רחוקים מאוד, שהזיק הזה שקיבל קצת חומר בעירה, נדלק לאורות גדולים, עולם הישיבות, כל עולם הישיבות. כשאני למדתי בישיבת חברון, בישיבת חברון היו 150 תלמידים, היום יש 1,500. במרכז, הייתי קרוב גם לרב ציודה, במרכז היו 30, היום יש 400. עולם הישיבות של הציבור הדתי-לאומי לא היה קיים. לא היה קיים. הייתה קיימת קרן דיאבנה ותולו מידי. שרבים כבר הייתה קיימת, יכול להיות. 150 אלף יהודים, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, אבל 150 אלף יהודים שתורתם ומונותם מקבלים דחייה מהצבא כל שנה. תגידו, מאז זמן שחזקיהו המלך היה תופעה כזאת? הייתה תופעה כזאת? אני מדבר על כל החוגים. ציבור דתי-לאומי, ציבור הספרדי, ציבור אשכנזי, החסידים. התחייה של הציבור הספרדי. אומרים שיש היום יותר בחורי ישיבה ספרדים אשכנזים בכל הישיבות.
אני רוצה להוסיף משהו אולי של עומק. הצמאון האדיר ללימוד תורה, הצמאון האדיר ללימוד תורה, שגם בזכותו קם בדבש כזה. תראו, הייתי 41 שנה במכון לב, מתוכם כ-40 שנה הייתי ראש בית המדרש שם. זה תוצאה של מלחמת ששת הימים. ברור לי שפתאום מבינים שבלי תורה אי אפשר להתקיים בעולם המסובך, הפטלטל, הקר, הנאור, לא שייך בלי זה. יהודי לא יכול להתקיים. אז לכן, כל התופעות האלה של דף יומי וכל השיעורים, יהודי דתי מבין היום שבלי תורה הוא לא יכול לקיים את הילדים שלו. אין להם סיכוי. אין להם סיכוי להחזיק מעמד בלי תורה. אני רואה בזה תוצאה ישירה ממלחמת ששת הימים. אתם יודעים, בזמן הקמת המדינה היה קרוב לקמת המדינה, אני זוכר עוד שבבתי ספר למדנו את זה, היה בנו של אב הראשי, יעקב הרצוג, זכרונו לברכה, פילוסוף, היסטוריון, קנדי, הזמין אותו לביקוח בקנדה, שאחר כך הפיצו את זה, ופעם לימדו את זה בבתי ספר, היום אני לא יודע, מלמדים את הוויכוח הזה. אבל כשהוא טען את הטענה הנוצרית העתיקה, הוא טען גם כהיסטוריון, הוא טען, כל אומה יש לה פסגה, ואחר כך היא מתרסקת, עם ישראל עלה והתרסק. והוא אמר כנגדו, רבי יעקב הרצוג אמר לו, עם ישראל לא דומה לשאר העמים. אני לא יודע אם הוא ציטט את המדרש, אבל חז"ל אומרים, המדרש נמצא גם בבראשית וגם בדברים, חז"ל אומרים, שבחלום של יעקב, חלום של יעקב, חז"ל אומרים שהוא ראה את יוון, קודם כתוב שם, הוא ראה את פרס עולים 70 מדרגות בשליבות של סולם, ונופלים ומתרסקים. אחר כך מדי, כמדומני כתוב למד ב', אחר כך יוון 150, אחר כך הוא ראה את רומא, עולים ולא יורדים. יעקב התפחד מאוד, אומרים חז"ל, יעקב נבהל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תפחד, הם יפלו. ואז אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, תעלה. ויעקב אומר, לא עולה, הוא מפחד שהוא ייפול ויתרסק. והקדוש ברוך הוא אומר לו, תעלה, והוא לא עולה. אז אני חושב שבמערל כתוב שיעקב הזה זה יעקב ההיסטורי. ברוך הוא אומר לו, אני מבטיח לך, אתה תעלה ולא תתרסק, אתה לא כמו שאר העמים, ויעקב ההיסטורי, עם ישראל ההיסטורי, לא מאמין. כתוב שלכן נגזרה על עם ישראל גלות, אני לא מעריך בכל המדרש, אבל העובדה שעם ישראל יכול להתעשת מאפר הכבשנים, מחסידויות של הומניזם, קומוניזם, סוציאליזם, בונדיזם, להתעשת ולקום לאיזה תשוקה אדירה לרוחניות, זה הפלא הגדול שבכל הפלאים, בעיניי זה הפלא הגדול שבכל הפלאים, שמלחמת ששת הימים הייתה פרשת הדרכים בעניין הזה. אני רוצה לשתף אתכם בעוד מחשבה קצת, אני רואה שכאן תלמידי חכמים,
עוד מחשבה של עומק בעניין. חז"ל אומרים שירושלים בהתחלה נקראת שלם. אחר כך בא אברהם והוסיף ליוד, הר השם יראה. ואז הגיע עם ישראל והוסיפו את הריש, וזה ירושלים. כתוב ברד"ק, שכשדוד המלך, כל עם ישראל קיבל אותו כמלך, והוא עלה למלוך בירושלים, כתוב ברד"ק שמסורת היה להם מאבותיהם, ששם יהיה מקום המקדש. וזה פשוט לנו, שהדיון על ירושלים הוא הדיון על דת האמת. זה הדיון. הדיון על ירושלים הוא הדיון על דת האמת. שהנוצרים לא יכולים להסכים לזה, שעם ישראל, ירושלים, ומירצה שם בניין בית המקדש בידינו, והישמעאלים שהרמב״ם קורא להם, העם של השקרנים, ובראשם השקרן המשוגע, ככה הרמב״ם כותב באיגרת תימן, שהם הסלפנים הגדולים, שהם אומרים שלא בגרש את בן העמה הזאת, אלא גרש את יצחק, הסלפנים הגדולים. זה ברור למי שיש לו קצת מבט היסטורי, יודע שהמלחמה הגדולה העתידית היא על מה דת האמת. הנושא הוא לא הריבונות על ירושלים, זה לא הנושא, זה הקליפה של הנושא. הנושא הוא מהי דת האמת. אמרתי שאני רוצה לומר איזה דבר של עומק כאן, להוסיף. אנחנו יודעים, יש ספר שקוראים לו דעת תבונות. דעת תבונות הביא לעולם, הרמח"ל, את המבט שיש בעולם הנהגה של דין, ויש הנהגה של הנהגת הייחוד. אני אתן דוגמה, משל. עם ישראל יורד למצרים, כולנו יודעים, עונש המכירת יוסף, עונש הזה שאברהם אמר, במעדה, זה עונש. אבל חז"ל אומרים שבזמן שיהודה יושב ומתאבל, וכשיוסף בא לעמק חברון, חז"ל אומרים באותו זמן מתחילה גאולת ישראל. זאת אומרת שיש חשבון שקוראים לו חשבון מקביל. חוץ מההנהגה של שכר ועונש, יש הנהגה שקוראים להנהגת הייחוד, שהקדוש ברוך הוא מגלגל את העולם לקראת תיקונו. כך גם, תן עוד דוגמה, התורה מעידה על משה רבינו, שהוא לא נכנס לארץ ישראל, בגלל שיאן לא האמנתם לי להקדישני, והרמב״ם ועוד כותבים, לא יכול להיות שהאומה, לא שהמנהיג ייכנס והעם לא ייכנס. שיקולים אלוקיים. בעולם הזה אנחנו כולנו הולכים לפי הנהגת הדין, וכך יהודי מצווה, קורא לו משהו, יפשפש במעשיו. אבל המאמין הגדול יודע שהן במישור הלאומי, והם במישור האישי, יש הנהגה שקוראים להנהגת הייחוד. יש לי הרגשה. בכל יהודי יש רגעים בחיים שלו שהוא מרגיש את משק כנפי ההיסטוריה של הנהגת הייחוד. מה הדבר שעורר את הגיצים
מחוסי האבק של האמונה אצל היהודים ברוסיה, היהודים באמריקה, היהודים הרחוקים פה, מה הדבר שעורר אותם לעניין הגדול הגדול הזה, כשהם שמעו שעם ישראל הצליח להחזיר את ירושלים הביתה. כולם חשים את דברי הרמב"ן, שהרמב"ן אומר שארץ ישראל, כולם מאהביה ניסו להיאחז בה וכולם התפרטה אותם. עד שלא יגיעו בניה מאהביה, ארץ ישראל פתאום פורחת. כל יהודי יש לו איזו הרגשה פנימית עמוקה, את הקשר עם העניין הזה, עם העניין הגדול הזה שקוראים לו הנהגת הייחוד. באמת, אני בזה כמעט מסיים, זה קשור קצת לפרשה שלנו. יש שני פסוקים, יש פסוק אחד כתוב, שהקדוש ברוך הוא קורא שמות, ופסוק שני כתוב שהוא קורא לעם ישראל בשם. הוא אומר המדרש לפעמים, הקדוש ברוך הוא מתייחס לעם ישראל כדבר אחד. לפעמים הוא קורא בשם, זאת אומרת שלכל אחד ואחד יש תפקיד. שם זה, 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 זה תפקיד, חומש הפיקודים זה חומש התפקידים, זה חומש התשומת לב. אצל כל יהודי יש שני חלקים בנשמה. יש חלק מאוד פרטי, יש חלק שהוא מרגיש חלק מעם ישראל. אני רוצה לומר לכם שאחד הדברים המיוחדים, שמי שזכה להיות באותה תקופה פה בארץ ישראל, שחשנו עם אחד, הייתה לי זו הרגשה עצומה של אהבה ורגישות, ממש עם אחד. זה חלק מהעניין הזה של הרגשת הנהגת הייחוד, שיש לנו תפקיד לכל עם ישראל כולו, יש איזה תפקיד גדול בעולם. אני לא יכול שלא לסיים עם דבר ששמעתי. היה לי גיס שהוא היה התלמיד המובהק של רבן קוטלר. זיכרונו לברכה, הרב זורייבין, אדם גדול בתורה, הוא סיפר לי שכשנוסדה המדינה, כידוע, בטיימסקוויר רקדו. וכל התורמים שאז תרמו לישיבת לייקווד, כולם היו, כמעט לא היה יהודים דתיים באמריקה, שיודע קצת היסטוריה. אז באו אליו בטענות, למה לא הצטרפת לריקודים, לריקודים של טיימסקוויר? אז הוא אמר, כמה יהודים היו בירושלים בזמן החורבן? היה יהודי שגר בגליל, והיה לו חווה גדולה, עם ארץ זבת חלב ודבש. והרומאים כבשו את החווה שלו, והוא מתגעגע לחווה שלו. איזה יהודי נפלא, כל החיים שלו הוא שר, ומתפלל ותרזן העניין לשולחן ציון ורחמים, מתגעגע לחווה שלו. היה יהודים שגרו יותר קרובים בערי ירושלים, התגעגעו לעליית הרגל. היו יהודים שהיו גרים מול בית המקדש וראו את הניסים וראו את הכהן גדול יוצא ביום כיפור. אבל כל אחד ואחד יש לו את ארץ ישראל שלו. ואני, או כך אמר רבם, אני עוד מתגעגע לכהנים מעבודתם ולווים בשירם ובזמרם. אני אומר לכל יהודי
יש את הירושלים שלו, את הארץ ישראל שלו, ואני חושב זה מאוד חשוב, כולנו יודעים שאנחנו נמצאים ב-2000 שנות משיח, אז יש כאלה שיודעים להגדיר שאנחנו, איפה אנחנו בדיוק משיח בן יוסף, כן יודעים להגדיר, לא יודעים להגדיר, יש כאלה שיגידו סוף הגלות, יש כאלה שיגידו חיוך של ההשגחה, אבל הכמיהה האדירה לירושלים, לקדוש שלנו, זה הדבר המשותף לכל עם ישראל. וכמה צר שצריך שיהיה מלחמה כמו ששת הימים, שעם ישראל יחד יחושו את פעמי המשיח, יחושו את הקשר, את הקשר להנהגת הייחוד. באמת, בית המדרש הזה הוא חלק מהתופעה הזאת. אני מאחל לרב, לתלמידים פה, שירבה כוחו בתלמידים, ושם ישראל יאהבו אחד את השני, יכבדו אחד את השני, איני חפץ מכם, אלא שתאהבו אחד את השני ותכבדו אחד את השני, זה תכלית כל האדם. ואני מסיים, כידוע יש מחלוקת, רבי עקיבא אמר זה כלל גדול בתורה, ואהבת לך כמוך. וזה אומר, יש כלל גדול ממנו, זה ספר תולדות האדם. אז יש אומרים, שמה הוא חלק? הוא אמר, שאל תמידו במרכז את ואהבת לך כמוך. כידוע, רב שימש קופ היה אומר, איך אפשר לאהוב את היהודי? הוא אומר, אם אתה מרגיש, אדם אוהב את עצמו הרי, אז רב שימש קופ היה אומר, שאדם אוהב את היד שלו, תהיה חלק ממנו. אדם אוהב את הילדים שלו, כי הם חלק ממנו. אדם אוהב את אשתו, כי היא חלק ממנו. אם אדם היה אוהב, מרגיש שכל עם ישראל הם אחים שלו, הם באמת חלק ממנו. אז, והסוד הוא להרגיש אני השם, שכולם יש בהם את הניצות של עם ישראל, ואהבת רק כמוך. מה בן זומא אומר? בן זומא אומר, יש בזה מחלוקת. יש אומרים שהכוונה בן זומא, שזה ספר תולדות האדם, שהכוונה היא ש... כל יהודי כותב ספר. זה הכוח גדול שיהודי בעולם לדעת שהוא כותב ספר. אבל אחרים אומרים שהכוונה היא שזה ספר תולדות האדם, הוא אומר, בן זומא אומר לא. העניין של עולם יהיה אדם, להיות בן אדם עם כל המשמעויות של האדם, זה בלי ואהבת לך כמוך, זה הטבעיות שקדוש ברוך הוא טבע בעולם. זה ספר תולדות האדם, שנזכה לאהוב אחד את השני ולכבד אחד את השני, יום טוב לכולנו. אני רק רוצה להוסיף משהו אחד שהתחדש לי בשביל. חייב להגיד משהו. כתוב בחזר כל המלמד את בן בנו תורה, כאילו קיבלו מעשינה. שאלו ביסרו קוטנר, מה זה כל המלמד את בן בנו? למה הוא מלמד את בנו? למה זה כל המלמד את בן בנו? אומר ביסרו קוטנר ככה, אבא מלמד את הבן שלו, הוא רוצה שיעבור את המבחן, נכון? הוא רוצה שידע טוב את החומר. מתי הבן לומד, מתי הסבא לומד עם הלב? זה לא בשביל המבחן, אבל זה בשביל המורשת. ללמד לו את המורשת. כשהסבא מלמד את הנכד, זה מחבר איתו, זה מחבר אותו למה שהיה פעם. עכשיו במשך הדרשה ראיתי דבר אחד. יש פרספקטיבה של דורות. אני, באמת זה, לי זה ריגש מאוד חוץ מזה של המוכתן שלהתבאר על עצמו, אבל לראות את הפרספקטיבה של הדורות, אני כבר לבן. כבר לבן, אבל אני רואה שחסר לי דור. מי שבא מהדור הקודם, הוא רואה את ההיסטוריה האחרת, הוא רואה את הכל אחרת. זה כל המלמד את בן בני תורה, כאילו קיבלו מעשיני. הוא מחבר אותו לשורשים.
וחובה לרב להמשיך לתת שיעורים. חובה, לא, בכל מיני מקומות, חייבים לשאול. זה לא, אני אומר לך, זה, כשאני מדבר אין שקט כזה. זה היה שקט כזה. שהרב יהיה לו הרבה כוחות, נמשיך להצטער לעדי הדורים, לחנך נכדים, נינים, דורי דורות של אנשים שיבינו רק מה שהדורות הקודמים יכולים ללמד אותם. תודה רבה מאוד מאוד.